השבת איזה פרשה, שר, תזכיר לנו, פרשת תרומה. על מה מדבר פרשת תרומה? על מה שהקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל, לתרום תרומה לבית, למשכן, לבנות משכן, ועשו לי מקדש שכנתי בתוכם. איך מתחילה הפרשה? דבר לבני ישראל, ויקחו לי תרומה. מה זה לי? אומר רש"י במקום, לי, לשמי. מה בא להגיד לי, לשמי? מה זה לשמי? ודאי, כל המצוות עושים את זה לשם הקדוש ברוך הוא. מה החידוש? לשמי. ודאי לשמי, אז מי יתרמו את זה? למשה? ודאי, יתרמו את זה לקדוש ברוך הוא. מה זה לשמי? כל מצווה שאתה עושה, אתה אומר, לשם יחוד, קודשה ברוך הוא שכינתה. אז מה החידוש פה? לי לשמי. אז יש פירוש אחד בדרך רמז, על פי דברי רבנו אריזל. הוא אומר, שאדם שנותן צדקה לעני, אז הוא מרכיב את שם השם. איך הוא מרכיב שם השם? הפרוטה, המטבע, זה מטבע קטן, זה כמו אות יוד, כמו שאות יוד היא קטנה. אחר כך, היד שיש לעשיר שנותן את הצדקה, אז זה אות ה, יש לו 5 אצבעות. הנה יוד, אחר כך אות ה. אחר כך, אם הוא מושיט את היד שלו לעני, אז זה כמו וו, היד. והעני מסכן עם היד שלו ככה, גם כן, 5 אצבעות, אז זה אות ה, יצא יוד, כ, וו, כ. יוצא השם של הקדוש ברוך הוא מלא. אבל יש אחד קמצן, עובר לידו עני, הוא עושה את עצמו כאילו לא רואה. אז עכשיו עני מסכן צריך לרדוף אחריו. במקום שהוא יושיט את היד לעני, אז מה נהיה? העני מושיט את ידו. אז הנה נהיה כבר וו, במקום שיהיה וו של עשיר, יש וו של עני וו, ואחר כך ה', ואחר כך הוא הקמצן הזה מוציא ככה את המטבע יוד עם ה' שלו. אז במקום שיהיה יוד כ, וו כ, נהיה וו, כ, יוד, כ, כל השם מסתבך, מתבלבל. אז אומר, ויקחו לי תרומה לשמי, תדאג לשם שלי, שלא יתבלבל השם שלי, שלא תחכה עד שיבוא עני, יבקש ממך, יפשוט את ידו. לך אתה תפשוט את אותך, לך אתה תרדוף אחרי עני. לכן הגמרא במסכת שבת אומרת, שהיו תינוקות של בית רבן דורשים את האותיות, אפילו את המבנה, הצורה של האותיות שלנו יש לה משמעות. והם חידשו, אמרו, תראה, הגימל, יש גימל, אחר כך יש דלת. נכון? עכשיו אם אתה כותב גימל ודלת, איך נראית הגימל? כמו בן אדם באמצע שהוא רץ, נכון? עם רגל אחת באוויר. אחרי מי הוא רץ? אחרי הדלת. נכון? ככה זה נראה. כאילו הגימל רודפת על... והדלת כאילו עושה גב לגימל, נכון? פניה קדימה. והגימל מאחורי הדלת. ולמה? ג' ד' מלשון גומל דלים. אדם שגומל חסד עם הדלים. אז צריך שהג' יבוא אחרי הד'. הגומל חסדים יבוא מאחורי הד' וייתן לו. לא יחכה שהוא ירדוף אחריו. לך אתה תרדוף אחרי הד'. אתה תבוא, אתה תקדים אותו ותפשוט את היד ותיתן לו. למה? כי אז אתה עושה שם שמיים של הקדוש ברוך הוא. יש עוד פירוש גם כן מסבירים מה זה... ויקחו לי לשמי, למה זה שמו של הקדוש ברוך הוא? אז מה זה לשם שמיים, לשמו של הקדוש ברוך הוא? מסבירים את זה על פי מעשה מובא במסכת סופרים. היה פעם רבי עקיבא פנה לרבי טרפון, אמר לו, תראה, אתה יודע, אני מבין בעסקים, תן לי, היה רבי טרפון עשיר מופלג, תן לי כסף, אני אעשה לך, הוא היה תלמידו של רבי טרפון. אז פונה התלמיד לרב, תן לי סכום טוב, תן לי להשקעה, אני אשקיע לך, יקנה לך איזה קרם, איזה פרדס, נעשה לך עסק טוב, תרוויח. למה לא? סומך עליו, יודע שרבי עקיבא מבין. קח 100,000, נתן לו 100,000 בשביל להשקעה הראשונה. חוזר אחרי חצי שנה, צריך עוד בשביל להחזיק את העסק, תן עוד 100,000, קח עוד 100,000. עוד 3 חודשים עובר, תן עוד 100,000, קח עוד 100,000. ככה שנה, שנתיים, אחרי שנתיים, אומר לו, תגיד לי, כל חודש אתה בא 100,000, איפה הקרם, איפה? הוא אומר לו, בוא, אראה לך, בוא, בכבוד. אומר, עד היום לא ראיתי כלום, לא הבאת שום, רק אתה מוציא, מה עם הכנסות? מחכה, בינתיים זה רק מחזיק את העסק, עוד לא, עדיין אין הכנסות, אבל אתה רוצה לראות, בוא, בכבוד. לוקח אותו לאיזה בניין גדול, לא, מה זה הבניין הזה? פרדס בתוך בניין, זה עוד לא ראינו. אומר לו, בוא, אחרי, עולים, רואים בית כנסת גדול, יושבים תלמידי חכמים, עוסקים בתורה. אתה רואה כל אלה עניים האלה, אוכלים ושותים על חשבונך. מהכסף שאתה נותן לי, אני מאכיל אותם. אבל רבי טרפון, תגיד לי, אתה לא מתבייש? יש מי שזורק מעותיו בחינם ככה? אתה לא אמרת לי, לא צדקות ולא ישיבות ולא כלום.
אמרת לי כרם, אמרת לי פרדס, איפה כרם, איפה פרדס? אבל הוא בר אליך פסוק. פתח לו ספר תהילים, תראה, פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד. קרנו תרום בכבוד וזרעו ירש ארץ. אמר לו, נשק אותו על ראשו, אמר לו, בוא בשלום, רבי ותלמידי. הוא היה תלמידו, עכשיו אתה רבי גם כן. פרשים שואלים, לא מובן. מה רבי טרפון לא יודע תהילים, עד שיבוא רבי עקיבא יפתח לו ספר תהילים. וגם, מה רבי עקיבא פותח לו ספר תהילים? מה אומר לו? אל תדאג, נתן לאבוניציה, אתה עומד לעד. מה, חסר פסוקים עד שהגעת לספר תהילים? בתורה אין פסוקים. נתון תיתן לו ולא יראה לברכה וברכה ותתיכה לו, כי בגלל הדבר הזה, ברכה השם אלוהיך, בכל מעשה, כמה התורה מפליגה בצדקה עד שהביא את הפסוק הזה. אלא, מה שאלה, למה כתוב? פיזר נתן לאביונים. תגיד, נתן לאביונים. למה פיזר נתן? אלא מה? רבי טרפון, היה לו קושיה. מה הקושיה שהייתה לו? רבי טרפון היה לו בעיה. אומר, אם היית אומר לי מראש, שצריך לתת לצדקה, הייתי נותן לצדקה. אבל אמרת לי כרם, אמרת לי עסקים. עסקים לחוד, צדקה לחוד. אל תבלבל את העניינים, למה? בגלל שכשאתה עושה מצווה, אתה צריך לכוון. אדם שקורא קריאת שמע, מצוות צריכות כוונה. אם קרה סתם בשביל פסוקים, לא יצא ידי חובה. אדם ברך את המזון, כוונה, מניח תפילין כוונה, ציצית כוונה. פה אני לא כיוונתי לצדקה. מה אני התכוונתי? בשביל עסקים. נגיע לשמיים, אגיד איפה השכר שלי על העסקים? אגיע על הצדקה, אגידו לו, אתה לא התכוונת, אתה נתת לעסקים, אז גם הפסדתי את הכסף, גם צדקה אין לי. אמר לו, בוא תראה מה כתוב, פיזר נתן לאביוני, מה זה אומר? למה כתוב פיזר? אלא בא הפסוק מדבר על אחד, היה לו חור בכיס, לא שם לב, מילא את הכסף שלו בכיס, והלך לשוק. בדרך, כל מטר יורד לו מטבע, יורד לו משהו. עד שהגיע לשוק, הכיס שלו ריק, מכניס את היד, שום דבר. עכשיו, מה נהיה עם הכסף? הוא הולך, מאחוריו הולך איזה עני אחד. רואה את הכסף, מלקט אותו. כתוב, מצא מעות מפוזרים, מראה לו שלא, יאללה, לקח אותם, ראה את המציאה ונפל עליה. עכשיו, הוא מגיע לשמיים. יקבל שכר או לא יקבל שכר? הרי עני לקח את הכסף שלו. הוא הלך עני, כנף אלפל, הילדים שלו, הביא להם לאכול, לשתות, מבסוטים, על חשבונו. יקבל שכר או לא? הרי הוא לא התכוון למצווה. אומר הפסוק, פיזר נתן לאביונים, אפילו אם התפזר לך, והגיע לאביונים שתקתו עומדת לעד, למה? אומר, אני, מה אכפת לו אתה? התכוון, לא התכוון, זה הבדל בטעם של הפלאפל, זה אותו טעם, מה אכפת לו אני? אני התכוון, התכוונת, לא התכוונת, העיקר שחיית את נפשו של העני. מצוות, שזה לשם שמיים, לכבוד השם מתברך, אתה צריך לכוון. בשביל העניים אין אבקה מינה. אז אכן אמר לרבי טרפון, בוא תראה מה הפסוק אומר, פיזר נתן לאביונים. אומר רבי טרפון, זה לא שמתי לב. לדיוק הזה בפסוק, אני חשבתי צריך לכוון. היית אומר, צריך לכוון, יאללה, אין דבר. תתת את זה לצדקה, אני שמח שהכסף שלי עשה דברים טובים. אז הוא אומר, זה מה שאומר הפסוק. נכון שבדרך כלל בצדקה, לא נורא אם לא כיוונת לשם שמיים, העיקר שנתת בשביל העני, העני אכל מהכסף שלך, כבר עשית מצווה. אבל פה אומר הפסוק, אתה אומר, הקדוש ברוך הוא, אתה בא לבנות לי בית מקדש, ועשו לי מקדש ויקחו לי לשמי, זה לא בשביל להחיות עניים, זה אני רוצה לתת את הלב שלכם, אני רוצה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא צריך לי הכסף ולי הזהב, אבל בשביל שאתה תקבל מצווה מהודרת, אז תכוון, אני נותן לשם שם, כשאדם תורם לבית כנסת, תורם לבית מקדש, אז צריך לחשוב, לעשות נחת רוח ליוצרנו, ולעשות רצון בוראנו. ברוך חנוני לעולם, אמן ואמן, חשב אומר, הצעק שבחוסר כסר, יפיקח, בא להם תורם צוד שני, אמרנו, חפץ אמרת, תתקוי, יגדיל תורה ויאדיר.